זיכרון תשע"ב, שנת 64 למדינת ישראל. אנחנו נמצאים במושב ציפורי, בפינת ההנצחה, לזכרו של סמל ראשון יניב תמרסון, שנפל בשעת מילוי תפקידו. יניב התגייס לצה"ל ב-11/10/2004 והוצב בחיל החימוש. בהמשך היה מדריך בכלי נ"ט. מפקדו מספר עליו שכל משימה הקשה ביותר יניב קיבל בחיוך. לאחר מכן יניב יצא לקורס מפקדי טנקים וסיים בהצלחה. יניב נפגע בכפר קנטרה שבדרום לבנון ב-12/8/2006 בעת שטיל שנורה על ידי החיזבאללה פגע בטנק שהוא הופקד עליו, ויניב נפגע ישירות, וזה היה ביום הולדתו של רוני, אביו של יניב, שהוא עצמו בן שכול לאב שנפל בעת שירותו הצבאי בחיל האוויר. יניב הובא למנוחות במושב ציפורי ביום זיכרון זה, ערב יום העצמאות 64 למדינת ישראל. אמו איזבל מספרת עוד פרטים על יניב. יהי זכרו ברוך. זו פינת ההנצחה של יניב תמרסון. אנחנו נמצאים בפינת ההנצחה לזכרו של יניב תמרסון, ורוצה לשאול את אמו איזבל, מי זה יניב ומה היה יניב בשבילה? איזבל, מה יש לך להגיד? מה הזיכרונות הכי טובים שיש לך מהבן? יניב היה ילד מלא שמחת חיים, אהב את החיים, אהב את החברים שלו, הייתה לו המון שמחת חיים, תמיד מחייך, תמיד מצב רוח טוב, הרבה מאוד הומור, ילד מבריק, חכם בצורה בלתי רגילה, נאמן לחברים שלו, וחבר טוב, ילד טוב, מדהים, מיוחד במינו, באמת ילד מיוחד במינו. כמה ילדים יש לך שיהיו בריאים? עוד 2 בנים, אבי וברוך. והוא הכי צעיר? הוא הקטן. הוא הכי צעיר מכולם. אז זוכרת את היום שהודיעו לך? איפה היית? כן, זה היה שבת ב7 בבוקר. כשיום קודם עוד הספקתי לראות את יניב, הוא בא לבקר אותי בעבודה. כאילו בא להיפרד אחרי 5 שבועות שלא התראינו. ובשבת ב7 בבוקר דפקו בדלת והודיעו לי. הוא הודיע לך איפה שהוא משרת? כן. ידעת? כן. הוא גם התקשר אליי באותו לילה ב-11, עוד הספקנו לדבר. הוא אמר לי שהוא נכנס ללבנון, והוא לא יודע מתי הוא נוכל לדבר איתי שוב. כמה זמן הוא היה בצבא? 1.5 שנה. איזה תפקידים הוא היה בצבא? אם את יודעת? אני יודעת שהוא היה מדריך בחיל קשר, וכשהגענו לסיום והוא קיבל תעודת הצטיינות, הוא אמר לי, אמא, אני לא נשאר פה, אני רוצה לעבור לקרבי. נתתי לו את ברכת הדרך. מה משך אותו לקרבי? הוא רוצה
לתרום, הוא מאוד אהב את המדינה, הוא רוצה לתרום, והוא הרגיש רק בתור קרבי הוא יכול לתרום למדינה שלנו. יש לך עוד זיכרונות נעורים ממנו, אם הוא היה בבית הספר, איפה היה בבית הספר? יניב, המון חברים, המון, בעיקר הוא היה קשור אורן, היה מבלה אצלו המון בבית, היה בן בית למצפה עדי. הזיכרון הכי מתוק, כשהיה מגיע הביתה, שם מוזיקה והיינו עובדים במטבח. שניכם. שני. מה עושה לך? תראה, יום הזיכרון בשבילי הוא מפגש בעיקר עם כל החברים שלו, עם המפקדים שלו, עם החיילים. אבל יום הזיכרון אצלי זה יום, שעה, מהרגע שאני פותחת את העיניים בבוקר. זה יניב, וזה מלווה אותי לאורך כל היום, עד שאני אשכבת בלילה במיטה. זיכרון שלא נשכח. עשיתי להנצחה לזכרו של יניב, ויש פה שני חברים שהיו איתו בטירונות ובצבא, יגאל וסשה. יגאל, מה אתה זוכר את החברותה בינך ובין יניב? החברות ביני לבין יניב זה לא בדיוק, זה היה ככה. היינו קבוצה של מהטירונות, מהמחלקה, קרוב 5 אנשים, זה היה צמרסון, סשה, דניס קלושינר ואני. שלאט לאט והתגבשנו ככה במהלך הטירונות, ואיך בצמ"פ כשכל הזמן הסתובבנו ביחד ועוד עשינו בלגן. אז יום אחד המפקדים אמר, צמרסון תביא את הכנופיה של הרוסים, ומאז אנחנו כנופיה צמרסון והרוסים. אז לא נצטרך, כאילו, כולם יודעים שהוא היה הכי טוב בהכל, ותמיד צוחק במסעות, וראשון, ותמיד שמח, וקרלח, ומחייך לשמש, ואין סוף סיפורים. הקטע עם התנופיה שבאמת, אני חושב שכל השנה הראשונה של הצבא, מהטירונות, והאימון מתקדם, והקורס מפקדים, היינו פשוט אחד בתוך השני. באיזה קורס הייתם יחד? קורס מפקדים היינו ביחד, וקמ"ט, גם האימון מתקדם, הצמ"פ והטירונות, ששם הכרנו כולנו. אתם הייתם איתו בטנק גם? בטנק לא היינו איתו, כי כולנו היינו טענים. כולנו טענים בבגטים, חוץ מגלושינר. אז לא יצאנו להיות ביחד בטנק, גם לא בפלוגה מבצעית ביחד, אבל את הקורסים כל הזמן עשינו ביחד, היינו באותו חדר מיטה מהמיטה וכאלה. חוויות ספציפיות, בלי סוף, באמת בלי סוף. אני חושב שהדבר הכי מפורסם שעשינו, שיזכר לדורות היה כוח מגבת. סשה, אתה זוכר משהו מכל הסיפורים האלה? כן, בטח. זה היה שנה ראשונה של הצבא שלי, היינו כל היינו ביחד, עשינו הרבה דברים, הרבה חוויות. אני קראתי כל מה שכתבו עליו גם המפקדים שלו, שהוא היה מקבל עליו כל משימה, מה שהם מטילים עליו, הוא היה עושה את זה ברצון. תמיד אומרים שלאחר שמישהו נפטר, אז מספרים עליו את כל הטוב שבעולם. האם הוא היה גם ילד רע? ילד רע, לא היה עושה שטויות, אבל לא הייתי קורא ילד רע. אתה לא תגיד שהוא ילד רע, כי פשוט לא היה. מה מתכוון? אם הוא היה עושה שטויות, או שהיה עושה כל מיני מעשי קונדס, כאלה. הם היו דברים. היה הרבה סובר, זה הכי גדול פשוט. עיקר ההכנה לקמ"ט היה ללכת מכות שהוא היה והרס"ר תחור, בורי? לא זוכר. לא זוכר לכתוב לו רס"ר.
קיצר, תשמע, הרס"פ היה פשוט כזה מפלצת, בגדול טלוסון היחידי שעמד מולו, היה שם לימוד בלי סוף. אבל לא, תשמע, הבן אדם אין, לא בטיפה של רוע, באמת טיפה, לא... מעשה קונדס, מה זה מעשה קונדס? היינו בלי סוף שטויות, בלי סוף... אני יודע, אני הייתי בגולני, אז מעשה קונדס, היינו לוקחים ניירות, שמים בין הרגליים של החבר'ה ושורפים אותם, אז הוא היה בין החבר'ה האלה ש... לא איזה משהו... לא היה דבר כזה, ממש לא. כמו שאתה רואה את החיוך פה בתמונות, אני רואה את החיוך שלו והחיוך שלכם, תהיו בריאים. הבן אדם גם כשהוא, גם במסעות, הנה דוגמה לטלמסון, זה שזה מסע שמח כזה, בלילה נגמר בבוקר, ואנחנו הולכים ואז השמח אומר, תגידו שלום לשמש, אז הבן אדם, עם כל אתה יודע, זה מסע, רע לך, אתה סובל, אתה לא יכול, הבן אדם תחת עם חיוך, עם החיוך הזה כמו שאתה רואה פה, עושה שלום לשמש. וסוחר אנחנו נמצאים עם שלום אייזנר, שהיה איתו במלחמה. שהיה איתו במלחמה עם יניב. אנחנו שוב נמצאים בחדר ההנצחה לזכרו. שלום, יש לך משהו לספר על יניב, איך הכרת אותו, מתי הכרת אותו? אני הכרתי את יניב במלחמה. הוא נהג בטנק שאהרון ויינריך נפצע בו. כשנפל על הטנק שלהם, הוא היה נהג, נפל על הטנק שלהם מבנה בכפר רבת אלפים. אני נכנסתי עם הרופא דרך המסדרון האחורי לטפל בטנק בחול. ויניב נעמד על כיפת מפקד כדי שלא יפלו עוד אבנים. ממש ספג את האבנים ובעצם הציל את רון ויינריך. עזר לנו להציל את רון ויינריך. זה הזיכרון שלי, הגבורה הזו של יניב, במקום שהוא מאוים תחת אש, איך שהוא נעמד ומונע מהאבנים ליפול על רון ויינריך. למחרת רון, המת"ק, ביקש שנבוא הצוות, שאני עם הצוות יבוא לבקר אותו בבית חולים, ורון רצה לנחם את הצוות שלא הרגישו אשמים בזה שהוא נפצע כל כך קשה. בדרך חזרה אני מבקש ממני בקשה אחת, לעצור בקריית טבעון, כי הוא כבר 3 שבועות לא פגש את אמא. ואנחנו מורדים אותו בקריית טבעון בעבודה של אמא וזבל, ויורדים לאלונית לחכות לו, וקבעתי, אמרתי לו שצריך עוד לחזור, אנחנו צריכים לחזור עוד להיכנס ללבנון, וזה היה יום שישי, ואחרי בערך כשעה הוא מגיע לאלונית, אנחנו עולים על האוטו, והתמונה שהכי חרוטה בראשי זה אמא עומדת ממש ביציאה מהחניה, עומדת ועושה לו שלום, חולצה לבנה, כאילו תמונה שחרוטה לי, עומדת חולצה לבנה עם חצאית, עושה לו ככה שלום אמאי כזה, עצרנו לידה, והיא אמרה לו שלום, הייתי לה ככה שלום, ונסענו ללבנון.
יניב, שהיה לפני כן הנהג, הפך להיות המפקד, ובליל שבת נפגע ישירות, נפגעה ישירה של טיל. בקטע הזה אני לא הייתי, אני הייתי בהוצאה של הטנק. אחרי זה הייתי נציג הגדוד, גדוד 52, פה בהלוויה. הספקתי להיות איתו רק במלחמה, בשבועיים של המלחמה לפני שהוא נהרג, אבל זו תקופה קצרה, אבל כל כך עמוקה. וגם האירוע הזה עם רון ויינריך הראה גבורה מיוחדת של יניב. את החוסן הזה, את המיוחדות הזאת, אני לא אשכח לעולם. תודה לך. לפני ההזעקה, רציתי לומר חיילי צה"ל. כן, כן.
אלה היו 2 דקות דומייה לזכר החללים, חללי צה"ל. אנחנו נמצאים במושב ציפורי, להיות קברו של יניב תומאסון. טקס אזכרה לזכרם ולעילוי נשמתם של סמל ראשון יניב בן איזבלה ורוני למשפחת אמרסון, וסמל ראשון שלמה בן יפה וצבי למשפחת אהרון. הקראת פרק תהילים. שיר מזמור לאסף. אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיו ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו עליך ברית יכרותו. אהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין כסיסרא, חייבין ונחל קישון. נשמדו בעין דור היו דומן לאדמה, שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה הכל נסיכמו. אשר אמרו נרשע לנו את נאות אלוהים, אלוהי שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח. כאש תבער יער וכלהבה תלהה תרים, כן תרדפם בשערך ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבעלו עדי עד ויכפרו ויעבדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון על כל הארץ. אותיות השם, האות שין, שלמה. שרים רדפוני חינה ומדבריך פחד ליבי, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. שקר שנאתי ואת אהבה תורתך אהבתי, שבע ביום היללתיך על משפטי צדקך. שלום רב לא אוהב את תורתך ואין למו מכשול, סיברתי לישועתך אדוני ומצוותיך עשיתי. שמרה נפשי עדותיך ואוהבה מאוד, שמרתי פקודיך ועדותיך ככל דרכי נגדך. האות למד. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים, לדור ודור אמונתך הקננת ארץ ותעמוד. למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, לולא תורתך שעשועי אז עבדתי בעוני. לעולם לא אשכח כפקודיך כיבם חייתני, לך אני יושיינו כפקודיך דרשתי. לי קיוו רשעים לעבדני עדותיך אתבונן, לכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותך מאוד. האות מם. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם הילי. מכל מלמדי השכלתי כי עדותיך שיחה לי, בזקנים אתבונן כפקודיך נצרתי. מכל אורך קלעתי רגלי למען אשמור דבריך, ממשפטיך לא סרתי כי אתה הורתני. מה נמלצו לי כי אמרתך מדבש לפי, מפקודיך אתבונן על כן שנאתי כל אורח שקר. האות ה'. הורני אדוני דרך חוקיך ואצרנה עקב, הבינני ואצרה תורתך ואשמרנה בכל לב. אדריכני בנתיב מצוותיך כי בו חפצתי, הט ליבי אל עדותיך ועל אל בצע. העבר עיניי מראות שב בדרכיך חייני, עקם לעבדיך אמרתך אשר ליראתך. העבר חרפתי אשר יגורתי כי משפטיך טובים, הנה תאבתי לפקודיך בצדקתך חייני. אותיות השם יניב, האות י'. ידיך עשוני ויחננוני, אבינני ולמדה מצוותיך. יראיך יראוני וישמחו כי לדבריך החלתי. ידעתי אדוני כי צדק משפטיך ואמוני ניתני. יהי נא חסדך לנחמני כי אמרתך לעבדיך. יביאוני רחמך ואחיה כי תורתך שעשועי. יבושו זדים כי שקר הביטוני אני אשיח בפקודיך. ישובו לי יראיך ויודעי עדותיך. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש. האות נון. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. נעניתי עד מאוד אדוני חייני כדבריך, נדבות פי רצנה אדוני משפטיך למדני. נפשי וכפי תמיד ותורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פח לי ומפקודיך לא טעיתי. נחלתי עדותיך לעולם כי ששון ליבי המה, נטיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. האות י'. ידיך עשוני ויחננוני, אבינני ואלמדה מצוותיך. יראיך יראוני וישמחו כי לדבריך החלתי. ידעתי אדוני כי צדק משפטיך ואמוני ניתני. יהי נא חסדך לנחמני כי אמרתך לעבדיך. יבוני רחמך ואחיה כי תורתך שעשועי. יבושו זדים כי שקר הביטוני אני אשיח בפקודיך. ישובו לי יראיך ויודעי עדותיך. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש. האות ב'.
במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך, בכל ליבי דרשתיך אל תשיגני במצוותיך. בליבי צפנתי אמרתך למען לא אחטלך, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך. בשפתי ספרתי כל משפטי פיך, בדרך עדותיך ששתי כעל כל הון. בפקודיך אשיך ואביט אורחותיך, בחוקותיך אשתעשע לא אשכח דבריך. קדיש. אמן. חירותיו ימליך מלכותיו ויצמח ורקנה וקרב משיחי. אמן. ויכון וברכון ובחדר כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש שמי רבה ודבר לעולם אמן היה. יתברך ישתבח יתברך יתומן יתעשה יתהדר יתעלה יתהלל שמי בקודשה בריך הוא. אמן. נערם יכול ברכתה שחטאת ושחטאת נחמתה דלמן ואלמן ואמרו אמן. יש על מה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. הכל מתגמד מול היום הזה, הנורא מימים. המילים קטנות כל כך ואומללות בהספדים ובתפילות, אבל אין מילים אחרות בין כל דפי המילון, ואין כאב גדול יותר מכאב החידלון. בן נולד בנופיו של המושב הפסטורלי הזה, בין ילדים חסונים, אוהבי טבע ותאבי חיים. כשהגיע שעתו ממהר הוא לצבא, כוח עיניים, רץ לשדות המלחמה. וחולם הוא לשוב הביתה אל החיבוק ואל השמיכה החמה. כשלפתע יש תופת מתנפצת אל האדמה, הוא וחבריו שעד לפני רגע היו חדורי אמונה, כי החיים נתנו להם במתנה, והם חזקים דיים לנצח ולעבור כל משוכה, עומדים עמומים מול שנאת האויב, עוצמת הכאב של הפציעה, ואחר כך תחושת הדממה. מה נשאר מאחור? דמותך החסונה, חיוכה, מאיר הפנים, אהבתך לאחים, למשפחה, לחברים, לשמחת החיים. נשארת צעיר, נמרץ, דמותך אהובה, ואת דמותך אני נושא לכל מקום, לכל פינה ולכל זיכרון. תמיד היית חזק ממני, נבון ממני ונצחי ממני. אוהב אותך, אבא. דברים לזכרו של שלמה, לפי הבת. דברים בשם שתי המשפחות שאני כתבתי. 25 שנים עמדנו כאן במקום הכואב ביותר. האדמה רעדה ורועדת תחת רגלינו. האדמה שהצמיחה במקום הזה את הנוף היפה ביותר בארץ. 25 שנים עמדנו כאן, משפחה עובדת עצות, מנסה להתמודד עם הקשה מכל. לפני 6 שנים התרחב המעגל, מעגל השכול כאן, מעגל קטן סביב אבא. עטפנו גם את יניב. מעגל השכול הצורב, המאיים, המרסק. ויחד, משפחת תמרסון ואהרון, אנחנו נפגשים כאן שנה בשנה, מחליפים מבטים של הבנה, של הזדהות. איננו מחליפים מילים, כי אין מילים שנבחרו לתאר את מה שאנחנו חווים, ורק המבטים מחברים, מלווים. הארץ מתקשטת בדגלים, והקדושה אט אט עוטפת את הארץ, בגלימת יגון וכאב. גלימה מחממת, החונקת את הגרון, משתקת את מיתרי הקול ומייצרת דמעות עד אין סוף. הצפירה פולחת את האוויר ועוצרת את כולם. ילדים נבהלים, מכוניות עוצרות, צעירים עוצרים, קשישים מתרגשים. הדי הקרב עולים, החיוך האחרון של יקירך. ריח גופו, בדיחות שאהב, טלטליו הבהירים, מבטו הצעיר.
מגע כפות הידיים, המבט והפרידה שאף לא אחד חשב כי אחרונה היא. בשבילנו, המשפחות השכולות, הצפירה משחררת. 360 ימים בשנה אנו מניפים בצנעה, בשקט, את הדגל שלנו. כל אחד את דגלו שלו. לדגל שלי קוראים אבא, סבא. לדגל שלכם קוראים יניב, בן, אח, חבר. ואנחנו מניפים את הדגל שלנו גבוה, ככל האפשר, ובאמת גאים בו. הדגל שמוכיח את זכותנו על הארץ הזאת, על המקום הזה. זהו הדגל, דרכו אנחנו מגדלים כאן ילדים ובונים משפחות חדשות. זהו הדגל, דרכו אנחנו מלמדים מה זו רעות, מה זו אהבת אדם ואהבת מולדת, הזכות לעצמאות והקרבה. בשבילנו, המשפחות השכולות, הצפירה משחררת. כל שנה ב8 בערב מתכנס העם ועומד איתנו. הוא מנסה להתייחד ולחוש. לא, זר לא יבין זאת, על אף שכולנו בני אותה הארץ. הבדידות, הרצון לשתף, לספר, לחוות, לשאול, להראות, להתגאות, להניח ראש, להתחבק, לשאול, להתייעץ. אין עם מי. נותר רק הזיכרון, נותרו זיכרונות. הזיכרון הוא תא חי, כמו הטבע. הוא צומח, הוא גדל, הוא מתפשט, הוא פורץ גבולות. כמו העצים. הביטו סביבכם. ענפים גדלים לכל עבר. עלים מתחדשים. כך הוא גם הזיכרון. וכך העצב והכאב. הם אינם מרפים מאיתנו. הם מתעצמים וגוברים עלינו. 30 שנים של כאב. 6 שנים של כאב. ואין שיקוי שיאלחש וירגיע ויעצור. בשבוע שעבר חל יום השואה. אדמתה של אירופה ממנה אבא שלי ברח בעודו בן 13, ומשפחתו של יניב נטשה לטובת הארץ עליה חלמה לגדל את בניה. אדמת אירופה עדיין רועדת, טרם ספגה את דמעות הייסורים. בקשתם של אחרוני הנרצחים בגטאות הייתה להקים עבורם מצבה בארץ ישראל, מצבה בדמות הארץ הזאת. אבא שלי הניח את אבני היסוד הראשונים בארץ הזו, ויניב המשיך את מפעל החיים פה. אבא שלי ויניב ציוו לנו את החיים. אנחנו נמשיך להניף את דגלנו ולחנך את הדורות הבאים לזכות הזו. נמשיך לחנך לאהבת אדם באשר הוא אדם. נמשיך להוות עבורם את המצבה הערכית הזו. ואתם, שבחרתם להיות איתנו היום, מצווים להמשיך בבניית מצבה אנושית זו. תעצרו מדי פעם ותשאלו את עצמכם, מתי עזרתם לזולת? מתי שימחתם את הזולת? האם תרמתם? במה עוד אפשר לעזור? אלה אבניה של המצבה שיניב ואבא שלי מתבוננים בה מלמעלה וגאים. בהישמע קולות הזיקוקים הערב, אתם כולכם תצאו לשמוח את שמחת עצמאותה של המדינה. כי יש לנו מדינה נהדרת, ואנחנו, משפחת אמרסון ואהרון,
נוחז בדגל האישי שלנו, נתעטף שוב בגלימת העצב המחממת, נתבונן בכם השמחים ונמשיך להתגעגע. תעזבו את המושב, אך סבא לעולם לא הפסיק לאהוב את המקום הזה, ציפורי. אחד משירי הפרידה שלו למושב, אני אקריא כעת. 30 אביבים לך הקרבתי, ימים ולילות שמרתיך באהבה. עדים לי המצודה, השדות, מעיין ויער, שמרתי עלייך מליסטים ופרעות. גם כי רחקתי, אותך לא נטשתי, איתי את בגולן וגבולות. אדמתך פור וארגמן עם ריח ניחוח. ציפורי צופה סביבך, אדרת ירוקה, קברי אבות, מעיינות ואדמה טובה. לא ידעתי שכה אהבתי שדות, סוסים וגיל נעורים. אני נושא איתי את צער הפרידה מכפר נעוריי באותה תקופה. כתב סבא שלי, שלמה אהרון, זיכרונו לברכה. לרוב הילדים בכיתה שלי יש סבא. גם לי יש סבא, אמרתי לחברה. אז איפה הוא? למה רק סבתא שלך באה אלייך? יש לי סבא, אמרתי. יש לי סבא. האם באמת יש לי סבא? חשבתי. סבא שלמה. על סבא שלמה שלי שמעתי מיום שגדלתי, ואת תמונתו על הסוס ראיתי ביום שנולדתי. בזכות סבא שלי אני אוהבת את הארץ הזו. אוהבת לכתוב שירים, אוהבת לעזור לחברים, ואוהבת את משפחתי. סבא שלמה מלווה אותי ואת אחי שבצבא. הוא מסתכל עלינו ומאיר את דרכנו. סבא שלי הוא כוכב מאיר בשמיים. וכשעצוב לי, אני פשוט מתבוננת לשמיים, והוא גורם לי לחייך. לבנון, ארץ עם נופים נפלאים, מראות יפהפיים וביצה תובענית שלאורך שנים רבות טבעה והטביעה בתוכה את הטובים שבבנינו. 30 שנה מאז הבאנו את שלמה למנוחות כאן בציפורי, על פי בקשתו, קרוב ככל האפשר לקברו של רבי יהודה הנשיא, והבטחנו שהחלקה הזאת לא תגדל יותר. ואכן מספר שנים עמדנו בהבטחתנו, עד שבאה לבנון וביקשה קורבן נוסף, ויניב הצטרף לשורת הנופלים. ואנחנו כולנו, כל אלה שמתכנסים פה כבר מזה 30 שנה, נושאים את עינינו ומתפללים שהחלקה הזאת לא תגדל. אולי מספר האנשים שמצטופפים סביבה ילך ויגדל, אבל זה יהיה כתוצאה מגידולן של משפחות, של נכדים. ואני שומע את נכדתו של שלמה שמציינת וסופרת את 60 השנים, סופרת 30 שנה שהוא חי בציפורי, ואנחנו סופרים 60 שנה שהוא באדמת ציפורי. ואנחנו מקווים שאכן לא תגדל החלקה הזאת. החלקה הזאת צריכה להישאר קטנה ככל האפשר, המשפחות שיגדלו ככל האפשר. יהיה זכרם ברוך. תפילת אל מלא רחמים. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצי מנוחה נכונה
השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים, לנשמות החיילים מצבא הגנה לישראל, יניב ושלמה, למשפחת אמרסון ושלמה למשפחת אהרון. בעבור שאנו המתאספים כאן, מתפללים לילי נשמתם, בגן עדן תהא מנוחתם. לכן בעל הרחמים, גז תרד מסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם. וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקיץ הימין, ונאמר אמן. תהי נשמתם צרופה בצרור החיים. אנחנו נשאיר את התקווה פה ליום בסדר, אבי? התקווה. לא כל כך, לא, יותר מתמקדת. כן, אבל היה ממש... כן. אני זוכרת אותך, ואני ראיתי אותך בסרט, אין, מה שלומך? בעין הכל שונה, אני רואה אותך. הבריאות. הנה, נשאר שואל.
לא, כבר שאלו אותו. כיסו אותו, כיסו אותו. לא, אין מה לעשות. הבעיה שלו זה בערב, הטוב שלו זה אנשים לא באים ביושבים, באים, לא באים בתחומים, באים גם למקומות כאלה. אתה רוצה להגיד כמה מילים למצלמה? אתה רוצה להגיד משהו? לא מסוגל. הוא עשה כתבה אני יודע, אבל ליניב. אני לא מסוגל. אני מקווה שצילמת את הכל, ושאתה תהיה בריא. יאללה, תודה על הכל. יש לך משהו להגיד לזכרו של יניב? מה להגיד? מה אני אגיד? כבר אין לי מה להגיד. פרח. זה קשה נורא. הבעל והנכד, אין מה לעשות. כן. שישכב בשלום. שנבוא לבקר. תמשיך עד 120, תהיה בריאה, ושהנכדים האחרים יהיו בריאים. תודה רבה לך. תודה רבה. שתהיו בריאים. אז מה, לא הכרת אותו? לא, לא מתייחס לזה, אני יודעת, מה שאתה עושה זה מעל ומעבר. וכמה אנשים ואתה שואל. אתם עושים בכיף, יש לכם חזק גם אתה בסדר? כן. ברכה. אחרת ניסה חזרה לאוויר. יש כיסאות? טוב, בסדר, הנה הכיסא. אני מספיק, תגידי אם זה לא מספיק לך קרטיב חול. טעם של קרטיב חול. אתה מביא תיק ואז אתה אומר שאתה יצלח תיק? ברברי הכול. נכון? קרטיב חול? אני חוגג. לגמרי, איזה חברה זאת? וואלה, זה ממש יקר. של חצי חינם, כמעט... זה מקומי כאילו? ייצור מקומי? זה מעודפים, נכון? לא יודע, אני בדיוק עבדתי. זה כמו שאתה... אני גם בדיוק עבדתי, אחי. וכשלא עבדתי עשיתי מילואים או משהו. זה לא קוקה קולה. תצלם בדיוק היה זמן לעבוד. את דניאל. למה? תצלם אותו. הוא עכשיו יוצא והיא הולכת אותו לבית עלמין. הוא רוצה לעלות לבית עלמין. אז תגידי לו שיבוא לפה. הנה, הוא עוד מעט יוצא. יוצא, נכון. בוא לפה. דרך אגב, אמרתי איפה זה עכשיו שאני גר בחוץ אין לך נקודת תוכן? אתה לא יכול לשים נקודת תוכן? קיצר, לא באתי להגיד לך על העניין הזה. אני באמת גם אני אתעסק בחתימה של הבן של תפקיד. הלך שיחת ימים בטייס, אתה זוכר?
למה לא אמרתי שלא היה? זה מקום גדול. תשימי את האוטו בחנייה, אני אסדר לו את החנייה מהטלפון, רק תשימי את האוטו שם.